טוב, אז אני, כמו שרשום, הולך לדבר על נושא, כל הנושא של מעבדות חדשנות. בכלים שמצויים באתר שגל נתנה לנו, מדובר שם יותר בכיוון המקומי. הלוקלי בתוך רשויות מקומיות, איך לשפר, איך לעשות את הכל. אנחנו לקחנו את זה דווקא באשכול, יותר בכיוון האזורי. זה תחום מאוד מאוד חדש, מעבדות חדשנות. תחום מאוד חדש בשלטון הציבורי, במגזר העסקי הוא תחום כבר מאוד מתקדם. ואני אתן כאן בעצם איזושהי סקירה קצרה על הפרויקט שאנחנו הובלנו באשכול, פרויקט באמת חלוצי בתחום הזה, שמתחיל בעצם עם הסיפור הבא. אשכול נגב מזרחי, מי שלא מכיר, ירוחם, דימונה, ערד, ערערה, כסייפה, חורה, ערבה תיכונה, גם מועצה אזורית אמר נמצאת שם. אבל אחת הבעיות המרכזיות שבהן מאופיין האשכול זה בעצם נטישת צעירים. צעירים בעצם מחפשים אחר הזדמנויות, גדלו בפריפריה, רוצים קצת להתפתח, הם נוטשים את הפריפריה ועוברים לערים הגדולות והמרכזיות. הסיבה המרכזית שעוברים לערים המרכזיות זה בגלל ששם יש צפיפות אוכלוסין הרבה יותר גבוהה מהאזורים הפריפריאליים. ששם בפריפריה בעצם יש שטח מרחבי מאוד גדול ופיזור אוכלוסין הרבה יותר גדול. בעצם קיים היעדר יתרון לגודל. וזה מה שמוביל בעצם את רוב הצעירים לבוא ולהמשיך, לא להמשיך לגור איפה שגרו הוריהם, אלא באמת לנטוש אחר ולחפש אחר ההזדמנות. הבעיה שאנחנו זיהינים ביותר עם יותר זומים זה היעדר תעסוקה מגוונת לתושבים הצעירים. כלומר, היום בפריפריה לא כל מקצוע יכול להילמד שם וגם לא כל מקצוע יכול לקחת חלק. כלומר, אם אני מעצב גרפי ברמה מאוד גבוהה או אם אני נותן שירותים של לאו דווקא של עיצוב אלא של תוכן, אני כותב תוכן ברמה מאוד גבוהה, אני יכול להצליח הרבה יותר בתל אביב מאשר בדימונה או בירוחם, כי ההזדמנויות שיש לי מבחינת הכלי הזה הן לא גדולות. אז מה שאנחנו בעצם עשינו, פיתחנו את הכלי שנקרא נטגב. נטגב זו יזמות שיזם אותה סמנכ"ל האשכול, שהוא גם בוגר עתידים, דוד אלון, שתוך שנתיים, מרגע שהוא נכנס לשם, קיימים לנו כבר היום שלושה מרכזים כאלה, מי שישאר ערני עד הסוף אז יוכל לראות גם את התמונות. אבל הכלי הזה שנקרא נטגב זה בעצם ה-WeWork של הרשויות המקומיות, של האשכול, שזה בעצם רשת שאנחנו יצרנו אותה, אני אסביר את זה איך היא פועלת. חשבנו על מקצועות שהמרכז הזה יכול לשרת אותם. אז נתחיל מזה שיש עצמאים שיכולים לעבוד מקוון, כמו מעצבים גרפיים, אבל כמו אנשים שנותנים שירותי הנהלת חשבונות, או אנשים שיכולים למכור דברים ברשת. יש היום את כל נושא הקניות ברשת, אנשים שמייצרים בבית כל מיני כלים כאלה, תכשיטים וכדומה, ובעצם יכולים לעבוד באופן מקוון, יכולים לעבוד דרך מחשב לשאר המקומות בארץ. ובעצם זה כלי שאמור לשרת את תושבי הנגב המזרחי ואת כל הלקוחות של קהלי היעד. כלומר, אדם שיכול לשבת היום באחד מהנטגבים, בדימונה, ערד או חורה, יכול לעבוד בנטגב עצמו ולתת שירותים לעסק מתל אביב שצריך הנהלת חשבונות או צריך עיצוב גרפי או צריך כתיבת תוכן כזאת או אחרת, סתם לדוגמה. בלי לצאת מהבית, הוא פשוט מגיע לנטגב, יושב שם, נותן את השירותים וחוזר הביתה. הוא לא צריך לנסוע כל יום ואפילו לא להעתיק את מקום המגורים שלו. הדוגמאות שאנחנו מכירים זה כמובן ה-WeWork, שזו יוזמה פרטית, אבל יש גם את יוזמת הספרייה, שזו יוזמה של עיריית תל אביב, שבעצם באה ולקחה את הספרייה, באה לקחה את המבנה ליד מגדל שלום, ואפשרה מרחב תעסוקה ליזמים צעירים, שמגיעים לשם ותמורת השלום של 200 שקל בחודש יכולים לקבל שטח עבודה, אבל לא רק זה, הם יכולים לקבל גם את השיתוף עם שאר בעלי המקצועות האחרים, את היזמות. כלומר, הם יכולים לבוא ולקחת שירותים מתוך החבר'ה שיושבים סביבם. וזה משהו שגם מפתח את הכלכלה המקומית, חוץ מזה שזה מפתח את כלל הכלכלה במשק, אם אנחנו מסתכלים על זה.
אז מדוע דווקא הכלי הזה? הכלי הזה בעצם אנחנו זיהינו שלושה דברים שהוא יכול לבוא ולסייע לנו. המרכז הזה שנקרא נטגט. כמובן הוא מאפשר לנו את כל נושא השיתופי פעולה, גם בין הספקים השונים בתוך המרכז, עצמו, וגם בין המרכזים. זה לא מרכז שעובד לבד, אחד קיים בתוך עיר, אלא זה מרכז, זה כמה מרכזים, כרגע יש שלושה שהם בקשר מתמיד ביניהם. גם אם זה מבחינת ממשק עבודה, שזה אתר אינטרנט ואפליקציה, כמו שיש ב-WeWork, מי שפעם ביקר, וזה גם ביניהם פיזית. הקהילה שם גם, הקהילה שמגיעה לנטגט היא קהילה מאוד הטרוגנית. זה לא בעל מקצוע אחד שמגיע ונותן שירותים, זה כמה בעלי מקצוע, וזה מאפשר בעצם את ההפריה הדדית ביניהם. וכמובן, הנושא הכי חשוב שאיתו התחלנו זה גישור על הפערים הגיאוגרפיים. בעצם אנשים יכולים לבוא ולעבוד שם ולספק את השירותים לשאר הארץ בעצם בלי לנסוע, בלי פקקים, כבישים וכל מה שקשור, וכל מה שביניהם. אם נמשיך, אז החסמים שבעצם עמדנו עליהם בתחילת התהליך זה שלושה. יש לנו דבר ראשון ליצור את התודעה הזאת שאפשר לבוא ולעבוד בנטגט ולתת לאנשים את השירות שהם צריכים בצורה מאוד מאוד טובה ואפילו במחיר תחרותי בלי לצאת מהבית, כלומר בלי לצאת ולהגיע פיזית למשרד בתל אביב או ברמת גן או בראשון לציון, שזה מבחינת הספקים עצמם וגם מבחינת היזמים, כלומר גם מבחינת אנשים שגרים בדימונה, ירוחם או בכל שטחי האשכול צריכים לשנות את התודעה שהם באמת יכולים לבוא ולהעניק שירותים גם לאנשים שהם לא גרים בסביבה הקרובה אליהם, שזה החסם הראשון. החסם השני זה באמת שבשביל ליצור רשת כזאת אנחנו צריכים לרתום את הרשויות. אז אנחנו נמצאים בתהליך, רתמנו בינתיים, יש לנו שלושה מרכזים שזה ערד, דימונה וחורה כמו שציינתי, ואנחנו באמת רוצים לפתוח בכל רשויות האשכול, 13 רשויות, שבאמת בכל אחד מהם יהיה נטגב כזה שיוכל לתקשר אחד עם השני ויוכל ליצור קהילה סביב אותו אזור שנקרא אשכול נגב מזרחי. וכמובן הבעיה המרכזית שחוסמת הרבה פרויקטים במגזר הציבורי, וזה כל נושא התקציבים, שעליו לא נראה לי שצריך להרחיב. התועלת, אז התועלת המרכזית היא באמת הקיצור, המרחק הגיאוגרפי, שבאמת אנשים לא יצטרכו לנטוש בסוף, יוכלו להישאר בבית, יוכלו לבחור את המקצוע שהם רוצים, ויוכלו באמת לספק שירותים ברמה מאוד גבוהה במחיר תחרותי, לכל האזור באמת שלא נמצא בפריפריה, למרכז. ואז באמת אנחנו מגשרים על הפער הזה ועל המילה הזאת שנקראת פריפריה בצורה מאוד מאוד יפה ומקורית בעזרת כלים דיגיטליים בלי לצאת מהבית, כמו שאמרתי. יש פה קצת תמונות שתוכלו לראות איך נראים נטגבים. הנטגבים נראים כולם אותו הדבר, כלומר כולם עם אותו קו עיצובי. זה דברים שאנחנו באמת עומדים עליהם לפני שאנחנו פותחים נטגב, בגלל זה הם נפתחים יחסית לאט. האחרון שנפתח היה בחורה וזה קרה לפני שלושה שבועות. זה דוגמה נטגב בחורה, ככה זה נראה. זה הנטגב בערד, חורה. זהו בגדול. שיש כבר יזמים שהתחילו לעבוד שם ויש באמת קהילה שנוצרה. אתם תקראו על זה בקרוב גם בארץ וגם בידיעות שבאו לסקר את זה. ובאמת נחלם שזה דוגמה מצוינת לשיתוף של חברה אזרחית, של שלטון מרכזי ושל המגזר הפרטי. נכון. כי סיסקו שמה פה הרבה כסף וזה דוגמה מעולה לשילוב פעולה רב מגזרי יוצא דופן. כל הכבוד.